חזק וברוך לכבוד הרב. מתחילים ספר חדש, ספר ויקרא. ויקרא זה קוראים, צריכים לקרוא אותו לסדר, בואו נראה. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. אז אחורה שואל המדרש שאלה פשוטה, הקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו. עכשיו משה רבנו עליו השלום היה, מה סיימנו? ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד. למה? כי מי שכן שמה יש כבוד השם, הקדוש ברוך הוא נמצא באוהל מועד, אז הוא עומד בחוץ. הוא לא יכול לבוא, אבל הוא לא מתייאש, הוא נמצא. הוא לא הלך הביתה, אומר זהו, אי אפשר לבוא, סגרו, הולכים לבין הזמנים עכשיו. עבדנו קשה, עשינו משכן, לקח הרבה זמן, היה גם התרמות לפני כן, ולסדר את הכל, זה לא פשוט, והרבה מלאכה, הכל עבודת יד, זה לא היה משכן משנדע מה, 70 מסעיות, וחיתוכי לייזר, הכל עבדו ביד. אז אם כן, הוא הולך לנוח. עומד משה בכל זאת, מחכה. הקדוש ברוך הוא מגיע ויקרא אל משה. אומר לו, מה העניין של המשכן? אומר הזוהר הקדוש, כל העניין של המשכן, וזה מה שחסר לנו היום. השראת שכינה. הקדוש ברוך הוא נמצא, נמצא בכל מקום, נמצא כל הזמן. 24/7 היום יש פתגם חדש. הקדוש ברוך הוא כל הזמן, בכל שנייה נמצא בכל מקום. רק מה, יש לקדוש ברוך הוא אור, שנקרא שכינה. שכינה זה כאילו האור של הקדוש ברוך הוא שזה רצוי. עכשיו אנחנו רצויים למשל, יושבים פה יהודים, באים ללמוד תורה, השכינה עשרה, השכינה נמצאת ביניהם. אפילו אחד שלומד תורה, לא צריך עשרה, שכינה איתו. אז הוא רצוי, אז יש אור של הקדוש ברוך הוא. אבל האור הכי חזק, איפה היה? הוא היה מרוכז. זאת אומרת, כל האור היה, מה יש שם, עמדת שידורים? התרמות, מה זה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז האור הכי גדול היה איפה? בבית המקדש. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומר הזוהר הקדוש, יש בית מקדש, אז הקדוש ברוך הוא נמצא כל כולו שם, כל האור של הקדוש ברוך הוא. הכל שם. אבל שאין לנו בית מקדש, אז חסר לנו. אז בא משה רבנו, והנה התחלנו עכשיו לקרוא פרשת הנשיאים. אנחנו עכשיו נמצאים בהקמה. הזמינו את הקדוש ברוך הוא, איך הזמינו אותו? זה שבנו לו בית. ולא שהקדוש ברוך הוא צריך בית, אבל ברגע שיש מקום שמקדשים אותו, והמקום הזה הוא המקדש, מה שם המגויים היום חיכו אותנו בכל, עושים כל מה שקרה, כל הבתים של הגויים, זה אחרי עם ישראל הקים את הזה שלהם, אז את המשכן, אז הם באים לחכות אותנו. אבל הקדוש ברוך הוא אחרי שציווה ועשו, קראנו את כל הפרשות שעברו, מה הכל בפקודי, הכל מסתיים, כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה. אז זאת אומרת, כתוב במדרש שכל אבן, כל מקום, כל דבר שהיה במשכן, כל יריעה, היה עליה, כמו היום, האומנים חותמים, וזה היה חתימה. כאשר ציווה השם את משה. זאת אומרת, עשינו את זה לשם שמיים. זה לא עכשיו עשוי לשם הנצחות, זה תרם, אז הוא רוצה את השלט, וזה תרם הוא רוצה, אני יודע מה, את הפירמה שלו, וזה רוצה שישימו את הלוגו של העבודה שלו, שכולם ידעו, לא, שום דבר. לשם שמיים, כאשר ציווה השם את משה. אז ברגע שהבניין הוא לשם שמיים, אז השכינה מגיעה לשם. ואז משה היה בחוץ, הוא לא יכול לבוא, כשכן עליו קוד השם, השכינה נחה על המקום, אז הקדוש ברוך הוא קורא לו. אומר לו, מה אתה עומד בחוץ? מי עשה את המשכן? אתה עשית את המשכן. לכן תבוא. שמה העניין, לכן כתוב, ויקרא עם א' זהירה, למה? ידוע, משה רבנו היה ענוותן, זו מעט, הוא כתב, ויקרא, זה א' זהירה. אבל יש עוד פירוש, שכל מה שקדוש ברוך הוא קרא לו, בגלל שהוא ענו, ענוותן. משה רבנו היה מרגיש באמת, הענווה של משה, שהוא הכי פחות מישראל. הוא היה רואה את כולם, כולם שווים. אז למה אני? קדוש ברוך הוא מדבר איתי, כי הוא פגש אותי במדבר, ומחפשים מישהו להטיל עליו תפקיד, ותפקיד כבד. הוא חשב את זה הפוך, שהתפקיד שהוא מנהל את העם, שהוא המלך של העם, זה לא בגלל שהוא יותר חשוב מכולם. ההפך, הם יותר חשובים שאין להם עבודה, הם יותר מכובדים,
ואני המשרת שלהם. הבינו, אצל משה רבנו הכל היה הפוך. אין לו, כמובן שלא היה לו מזכירים ווואטסאפים וכל מיני חצר וקופות בחצר, כלום. משה רבנו היה הרב הכי גדול, אין עוד לא קם, ולא קם נביא בישראל עוד כמשה. הרב הכי גדול והכי זמין. זאת אומרת שמזמינים אותו לחתונה או לאיזה אירוע במדבר, הוא מרגיש, וואי, תודה רבה שהזמנת אותי, כל הכבוד לך, והוא רץ לשם. הוא מרגיש, לא, לא, אין מזרח, אין כלום. אבל הוא מרגיש משרת. לכן הוא היה זהירה, האלף שלו הייתה זהירה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מי... יש פסוק במשלי שאומר, כי טוב אמור, אמור לך, לך, אמור, לך עלה, אינה, מהשפלך לפני נדיב. רבי תנחום אומר שמה, שכל אדם שבא לאיזה מקום, מקום מכובד, לא יישב במקום שלו המכובד, אלא יישב קצת אחורה. למה? עדיף שיקראו לו, שיקדמו אותו, מאשר שהוא יושב פה, אומר לו, סליחה, אולי כבודו יעבור, ירד קצת אחורה. לכן עדיף להיות, ואחורה שיקדמו אותך. וזה, שלא יגידו לך, תתרחק. כן? זה לא פשוט. לכן, גאוות אדם, תשפילנו. משפל רוח יתמוך כבוד. זאת אומרת, זה גם פסוק במשלי. כתוב שכל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. כל הרודף אחרי הכבוד, כבוד בורח ממנו. אז אחד שאל פעם את הרב, בא אמר לו באמונה, אני בורח מהכבוד, כל הזמן אני בורח. ולא ראיתי אף פעם שהכבוד רודף אחרי. אמר לו, לא, כשאתה בורח מהכבוד, אף פעם אל תסתכל אחורה איפה הוא. אם אתה מסתכל אחורה, הוא בורח עוד יותר. אתה לא רואה אותו, הוא נעלם, אתה בורח. לפעמים תראו אותו שהוא קדימה. שהוא ירדוף אחריך, הוא ישיג אותך, אבל תסתכל, לא תהיה כמו אשת לוט, שהסתכלה אחורה, תמיד זה. לכן כתוב שנימלך בן ירובעל היה רודף בשופטים, ורלבה לשכם, ולכי אמו, ורדף אחרי הכבוד, בסוף הוא הרג את כולם שמה, בסוף באה אישה אחת והרגה אותו. אין, אנחנו רואים את זה גם בפוליטיקה. מי שרודף אחרי הכבוד, לא יעזור לו. תמיד יש לו איזה משהו, בסוף איזה פרשייה. לכן אומרים שפה במדינת ישראל, שום ראש הממשלה לא מת עם הכבוד שלו. או שעשה כלא קודם, או שעשה משהו אחר, אין, אין, כבוד אין פה. למה? כי הכבוד למי שייך? למלך המשיח, למלכות בית דוד. כתוב כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבו נרוע, אבל כיסו לא יישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים, את כבודו. היה אחד רק שמת על הבמה. אבל גם איזה ביטה משונה, זה לא... לא, לא ציפה לזה. טוב, עוד דבר. כתוב, כל המדרשים אומרים, ויקרא אל משה, משה בכוונה עמד בחוץ. למה? משה רבנו היה לכאורה, אם היה באמת איזה בא מישהו מהיום, היה בונה בית כנסת, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא מגיע לבית הכנסת, הוא הראשון שנמצא שם. ולא נותן לאף אחד להיכנס, הוא ממסרת אדום, והוא ראשון, מסתובב שם, זה הבית שלו. משה רבנו בנה, והשקיע, והתאמץ. היה אמור להיות שם, לא, חיכה בחוץ. חיכה בחוץ, למה? כתוב, מכאן למדנו דרך ארץ, שאדם לא ייכנס לבית חברו, אפילו בית של חבר, עד שלא יקראו לו. לכן אתה הולך עם בעל הבית, בא להתארח אצל מישהו, תחכה לבעל הבית, שייכנס ראשון, תיכנס אתה אחריו. אל תקדים את הבעל הבית. לא דרך ארץ, מה זה? אפילו שזה לא, אפילו שזה, כל שקנים זה אבא שלו, כל וגם חמיב, גם בן משפחה, נכון שאתה מרגיש פה בבית, אבל תמיד דע שיש דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה. לכן, זה העניין. עוד דבר, דרש אומר עוד משל, הוא אומר, שמשל מלך שציווה לעבדו, תבנה לי פלטרין, ארמון מלוכה. והוא, כמו שאמרנו לכם, חתם את שמו של המלך על כל אבן ואבן, כאשר ציווה השם את משה. בסוף, המלך בא, רואה שהעבד לא נמצא שם. לכן הוא אומר לו, תקראו לו, תקראו לו, מה אתה בורח, מה אתה מתחבא? לכן, והיקרא הזה, עם האלף זהירה, בא לומר שמשה רבנו התחבא, ואולי צריך להתחבות. לכן תקראו לו מהר, איפה הוא? ככה זה, ככה זה, זה המקום שלך הטבעי, תבוא לפה מיד.
לכן גם זה מובן, הרי יש פה קושיה. וכן משה, הראשונים שואלים, וידבר השם אליו מועד מועד למור. מי קרא לו? השם. אז ויקרא השם אל משה וידבר אליו. מה זה ויקרא אל משה וידבר השם אליו מועד מועד? לכאורה צריך הפסוק להיות, ובחד המחת, ויקרא השם אל משה. מה זה? אז מי, מישהו אחר קרא למשה? אולי קראו למשה, שלחו לו איזה מייל או משהו? לא. אלא מה, מי קרא למשה? זה הקדוש ברוך הוא. ומי קרא לו? זה השכינה. השכינה קראה לו. וכי מי שכן בא באוהל מועד, מה שקראנו בסוף פקודי, כבוד השם, כבוד השם זה השכינה. עכשיו, השכינה שייכת לכל אדם בישראל. השכינה נמצאת אצל כולם. אמרנו בכל בית כנסת, בכל, על ראש של כל יהודי ויהודי. אפילו יהודים רחוקים, אם הוא סובל צרות, יש אצלו שכינה. הוא חס ושלום חולה, שכינה מעל ראשו של חולה. והשכינה דומה גם ליונה. כנסת ישראל דומה ליונה. יש את זה בכמה מדרשים. לכן אתה הולך, אתה רואה בבית חולים מה יש? יונים. ואתה הולך למקומות אחרים, כבוד בית המשפט, אהובים. פעם הלכתי פה בשבת בנץ, הלכתי פה, יש רחוב שטראוס. בתחילת שטראוס יש מחסום של שבת. אני ראיתי בעיניי. לפני המחסום היה על הכביש איזו קבוצה של אורבים, כל רחוב יפו, לכיוון. מה לאורבים? רק עברתי את המחסום, יונים. אמרתי, זה אתה רואה, זה שכינה, זה לא שכינה. השכינה נמצאת, בבתי חולים, אמרנו, יש יונים. בכותל המערבי, מה אתה רואה? יונים, יונים, מכירים הסיפור. מוישה, שלא היו יונים בכותל, מי שם ישראל עזב? במלחמת השחרור, את הכותל, לא היו שם יונים. מתי חזרו היונים? בששת הימים. אבא סיפר לי. סיפר לך את הסיפור פעם? לא. מה, אתה לא שמעת ממנו את זה? כן. אז הוא הלך שם, הסבא עליו השלום, עשה תפילה, תמיד הם היו הולכים להתפלל מוסף בהר ציון. שחרית עושים פה בחוף חגי, ומוסף היו כל הציבור הולכים להתפלל בהר ציון. אז שהגיעו אלינו אבותינו, פני חטאינו, גלינו מארצנו, התחילו לבכות, סבא היה חזן ובוכה. דחקנו, אחרי זה נגמר התפילה, התחיל להגיד, ריבונו של עולם, הנה יש פה חתולים עוברים. אנחנו ילדים שלך, לא תיתן לנו לעבור. אנחנו סך הכל רוצים להגיע לאיפה, לכותל המערבי, להתפלל, ואיזה בחיות, דיבר. כמה אנחנו בגלות, כמה קשה לנו. ובכל זאת יום טוב, אז התחילו אחרי זה, שר להם שירים, ועשו שמח, והלכו. שהכותל נהיה, ברוך השם, קיבלנו את הכותל. אמרתי לך פעם, מוישה, שיום אחד נסעתי במונית, אמר לי החייל, הראשון שהגיע לכותל הוא היה הנהג מונית שלי. הוא הגיע עוד לפני המפקד. הם היו הולכים בצנחנים. ואמר לי, למה? אמר לי, אמרתי, מה הזכות? הוא בא בכלל, נהג מונית מחיפה, הוריד מישהו בכותל, בנץ, ואסף אותי הביתה. אז דיברתי איתו, אמר לי, אתה יודע, אני הראשון שהגיע. יש חייל עם טלטלים שעומד עם הרב גורן שם עם הספר תורה, זה אני. אמר לי, אני כל חיי, אני הייתי אלפבית. המורה הייתה צועקת עליי, בשיעורים הייתי משתעמם. אחרי זה בשיעור ציור אמרו לי, למה אתה לא עושה כלום? אין כזה דבר, אמרו, אני לא יודע לצייר. הוא לוקח דף ותצייר. אז אני אומר, כל השיעורי ציור הייתי לוקח דפים, צייר את הכותל המערבי, כי אני זוכר שיש את זה בסידורים. ולא הייתי מבקר בית הכנסת, החילוני, חלבי. צייר את הכותל, כותל, כל הזמן כותל. ואמרו לי, פש, זה יפה. הכל, כשהייתי מצייר, רגע, היה הייתי מצייר, נגמור את הסיפור. אז הייתי אומר, בתור חילוני שלא יודע כלום, אומר, מתי היהודים יבואו לפה ונזכה להתפלל פה במקום? תפילה של ילד חילוני שיושב בבית ספר ומקשקש. אומר, אני הראשון שזכיתי להיות בכותל ונשק את האבנים הראשון. תראה מה זה, עכשיו אחר עוד, שם היא, כן. לפני הכותל. בוודאי. חבל לא קנית שם דירה, שם היא. לשכת, שהיה בית המקדש, היה לשכת הבשמים. היה לשכה שלמה ששם היו מביאים
את הסממנים ואת הפסמים, מור, דרור, את כל זה, וכנה וכינמון. אז מי, בלשכה בית המקדש יהיה שם השמי. הוא יהיה הלשכת הבשמים. בעזרת השם. טוב, עכשיו נמשיך. אז לכן אמרנו, השכינה נמצאת מקומות קדושים. אז מה היה שם? זה אבא שהגיע, שבריא, סיפר לנו שבאמצע המלחמה שמעו שהכותל נפל לידיים שלנו. אמרו, אנחנו הולכים לשם. תוך כדי מלחמה. אומר, היה אסור ללכת. יצאנו מהישיבה כמה, אומר, והלכנו. בדרך, אז עברו שם שייח ג'ראח, הם הקיפו, נכנסו בחורים, לקחו, היה שם בית המשטרה, הכל היה פרוץ, היה שם חיילים הרוגים, גויים. אז לקחו, כל אחד לקח משהו, לקח טלפון, זה לקח זה, זה. המשיכו, הגיעו לכותל המערבי, אמרת, היה שם בתים. אז בבתים היה גר שם איזה ערבי אחד, זקן, הוא היה קורא בקפה, היה מחשף. אז אמרו, טוב, תחו, מי יודע ערבית? אבא שלי בריא יודע ערבית טוב. התחיל לדבר איתו, באו הבנים שלו, ואמרו לו, תשמע, אבא שלנו אמר לנו, שעוד 3 שבועות, או 3 חודשים, או 3 ימים, יבואו פה היהודים. אמרנו לו, מאיפה אתה יודע? אמר, כבר 19 שנה שאין פה יונים בכותל. הוא ישב בוקר אחד, הם כיוונו שזה היה בבוקר הזה, לפי התאריך שזה היה בוקר של שביעי של פסח. הגיעו 3 יונים בצבע לבן, לבנות, ודפקו עם הפה שלהם על הכותל. דפקו וצעקו וצעקו וצעקו. והוא נבעל מאוד. חביר. אמרו לו, מה קרה? אמרנו, אם זה סימן שהיהוד חוזרים לפה. זה עניין של 3. ברוך השם, חזרו היהודים. אתה רואה. אז אנחנו מחפשים לחזור לבפנים, לא רק לזה. בפנים חוקית, לא נהיה אנרכיסטים, נאמני הר הבית או נשות הכותל. נקבל את בית המקדש ונחזור, כמו שצריך. לכן, עוד דבר. אז אמרנו, טוב, זה נקרא ויקרא. זה שברוך הוא קרא. ועוד דבר, לאמור. גם אומר המדרש, מה זה לאמור? מה זה לאמור? מה זה לומר? צריך לקחת רשות. לפני שאתה הולך להגיד לאחרים, קח רשות. זה נקרא, כך אומרת לגמרא, גמרא מסכת יומא. אומר דיבור לחברו, שלא יום, זה בל יומר עד שיאמר לו לך אמור. שנאמר, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. זאת אומרת, אתה גם שאתה צריך להכריז דברים, קח רשות ותלך להכריז את הדברים. זה גמרא מפורשת על הפסוק הזה במסכת יומא. טוב. הרב, יש שאלה. כן. למה הרב שלום הרב יעקב מוסבי, נו, שהיה הולך לכותל, לא היה מתקרב מטר וחצי יותר? הוא היה חושש. הוא בכלל היה קנאי גדול, הכרת אותו? הוא היה מתלמידיו של חכם צדק חוצן. כן, והם לא הסכימו עם כל מה שקורה פה מהממסד של המדינה. הם היו יותר מסתמר, הם לימדו את סתמר, שלא יגידו להם. והוא גם פחד, כנראה, חשש, יש מחלוקת בין הרדב"ז לשאר הדעות. איפה זה החל ואיפה זה העזרה ואיפה זה בית המקדש? האם כותל המערבי הוא החומה של הר הבית או שהוא החומה של החל? ברגע שהוא שייך לעצם החל, לתוך בית המקדש, אז אסור לנו להכניס שם אצבעות, אסור לנו כלום, כי אנחנו נכנסים לתוך כבר מחנה לוויה. ושם צריך להיזהר שיהיה אדם טהור ושאין בעיה של תממת. באמת, אסור לו להיכנס בפנים. הוא חייב וקרת במחנה שכינה. אני לא מדבר על בית קודש הקודשים. מחנה שכינה, כבר שם אסור לו לדרוך. אז הם קצת החמירו על עצמם והיו עומדים קצת רחוק. אבל העולם לא נהג ככה. היום ברוך השם, אנחנו קרובים, השכינה נמצאת בכותל המערבי, ואנחנו, זה לא סתם אבנים. זה שכינה. שם זה שכינה. מעולם לא זזה שכינה. מהכותל המערבי. אז זהו, אז עוד דבר. הזוהר אומר שהאור של השכינה
נמצא, וזה כמו מלאך, שהקדוש ברוך הוא שולח אותו ונמצא תמיד. לכן, כשמשה רבנו הגיע, זה הפירוש בפסוק, ויקרא אל משה, מה כתוב פה? ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מועיל מועיל. כשהקדוש ברוך הוא קרא למשה, מי קרא לו? כבוד השם, זה השכינה. אז את זה שמעו כל ישראל. אבל כשהוא נכנס לשם, וידבר השם אליו מועיל מועיל למור. שם כבר, זה נסתר. זה. אבל את הקריאה, כולם שמעו. למה? כי מי קרא? כבוד השם, שכינה. לכן זה הבדל בין השכינה לבין כבוד השם, בין הקדוש ברוך הוא בעצמו, השתבח שמו, שדיבר איתו, שאת זה אף אחד לא שומע, רק משה רבנו. עוד דבר, החתם סופר, יש סיפור. הוא היה רב גדול בהונגריה, אבל בזמניו, בזמנו התחילו את ההשכלה וכל מיני רשעים. אז הלכו עשו בית הכנסת של מודרנים. כן? יש היום בית הכנסת של רפורמים. היית שם, שם אי פעם? אתה רוצה שלא יהיה בית הכנסת לרפורמים, תביא להם בסמים. אז תשמע, חתם סופר הלך. אני הייתי פעם בכפר ורדים. שמעת על הכפר הזה? זה נמצא שם ליד מעלות. והם אמרו לי, תשמע, אנחנו לא יודעים מה לעשות. יש לנו בית הכנסת מפוארת, יותר גדולה מהבית הכנסת פה. איזה פאר, איזה אדר, איזה יציאים. עשו את זה כמו איזה אודיטוריום. והתפללים שם, יש שם גרים ביישוב מתוך איזה 1,000 איש, יש שם איזה 30 מרוקאים, מספיק כבר לכל היישוב. אנשים עשירים, ומתפללים. באו הרפורמים, אמרו, גם שלנו, אנחנו גם רוצים. הלכו למועצה, אמרו, יש, איך אומר היום, צריך לכבד את האחר. שתכבדו אותם, אז הביאו מגשר. אז כיבדו את האחר, מה אמרו? אמרו, שבת אתם, שבת אנחנו. אמרו, אין דבר כזה, אנחנו אורתודוקסים, מתפללים כל שבת. הוא רפורמי, הוא יכול להתפלל פעם בשנה, אין בעיה. אז מה נעשה? אז ישבו עוד פעם מגשרים, 7 ימים, 7 לילות, ודנו ועלו עשן, והחליטו שעושים כך. האורתודוקסים יגיעו ב7 בבוקר, התפללו תפילת שבת, ב10 מפנים המקום. ב10 מגיעים הרפורמים ומתפללים. ייקח להם עד 10:05, עד 10:15, וככה שלום על ישראל. אין ברירה, אמרו, כן, בסדר. באו שמה, אבל הם לא מסוגלים. אמרו, מה, יהיו פה רפורמים? טוב. אז בשבת הראשונה, כשסיימים התפילה, זה, הם רואים נכנסות נשים בתוך בית הכנסת. אמרו להם, גברת, יש פה עזרת נשים. אמרו, לא, אנחנו רפורמים. התחילו להתערב, משהו בלגן. אולי, היה לי חבר, היינו שמה בדיוק, באנו שמה בשביל מקווה. אז יש לנו פטנט. פה אין מחיצה גבוהה בין עזרת נשים לגברים, זה כמעט, זה כמו שאומרים בגובה העיניים. אתם, אחרי התפילה, הם הרי כולם מתפללים, נשים גברים, בגברים. אז תשבו שמה, אנחנו נעשה שבת הבא, תשמעו חמין, שמרוקאים, ריח טוב, חריף, ותזמינו גם קוגל. קוגל יש לו ריח גם. שימו על הפלטה ונעשה קידוש ותשתו ערה קצת, מותר לכם, חד פעמי, ויהיה שמחה. אלה באו שבת, מריחים, איזה קוגל, ערק, ואלה שוטים, איזה מין דבר. לא התאים להם. שבת אחרי זה כבר לא היה ויכוחים, אף אחד לא דרך שם, והכל בזכות המרוקאים, סחינה וקוגל ביחד. השילוב מנצח. שומע? אז סתם הזמינו את החתם סופר, היה בהונגריה, הם עשו שם בית כנסת טמפל, גם של רפורמים. אז החתם סופר עבר ברחוב, יצאו שם כמה מרעשים של הרפורמים, הרב, אתה חייב לבוא, אתה חייב, אי אפשר. שמה יעשה הרב? הוא על הדרך. אז הוא אומר, טוב, נראה את הבית הכנסת שלכם. בא לבית הכנסת, הוא רואה את על הפרוכת כתוב בגדול, וכבוד השם מלא את המשכן. אז המסופר ראה את זה ככה מרחוק מהפתח, הוא אומר, זהו, שלום, אני לא יכול להיכנס. אמרו לו, מה קרה? תכנס, מה, אתה כזה קיצוני, פנה, תכנס. הוא אומר, לא, לי קוראים משה. נכון? ומה כתוב פה, כבוד השם מלא את המשכן? ומה כתוב אחרי זה? ולא יכול משה לבוא. אני לא יכול לבוא, כי כבוד השם מלא את המשכן. איזה השם, אין לכם פה כלום. שום דבר. טוב. לכן, זה העניין. העניין הוא ש...
אתם יודעים, היה פעם פה, איפה קולנוע אדיסון, היום זה כבר נהיה סאטמר. מול זה יש שטח, יש בית ספר, איך קוראים לו בית ספר? למל, נכון, כן. המגרש הזה היה שייך, אמור להיות פורת יוסף. פורת יוסף ברחוב יוסף ממתתיהו, היה צריך להיות שם. הם קיבלו את המגרש הזה. אבל רבי עזרא עטייה לא הסכים בשום אופן לבנות שם את הישיבה. למה? אמר, יש פה מול זה קולנוע. קולנוע אדיסון. לא, זה מקום של טומאה, אנחנו לא בונים ישיבה מול זה. לא יודע, גם בחורים, לא יודע מה יראו, שמן ורזה מהחלונות, לא מתאים פה. אנחנו לא צריכים את זה פה לידנו. אז הוא באמת, למה? הוא אומר, יש מקום ויש מקום. מקום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המשכן זה במדבר. מדבר כל כולו מלא מזיקים ודברים הכי גרועים, כן? אבל כשאדם נמצא לבד במדבר, הוא יכול להתעלות. והתנהנים במדבר ולא נורחים. זה מקום שאין בו חיים. אבל מה אפשר לעשות? אין בו גשמיות. אז מי תופס שמה מקום? החיצונים. אבל אדם שהוא רוחני, הוא יכול להתעלות פי כמה מאות מעלות במקום של מדבר. כי זה לא מקום זרע, אז אין לו עבודה. זה לא מקום תפנוקים. שום דבר. זה מים ומן. לכן השכינה במקום, לכן היו ענני כבוד. שזה השכינה בעצמה. ולכן לא היה נחשים. מה זה הנחשים? לא היה מזיקים בכלל. לא היה שום דבר. לא היה אוויר גרוע של המדבר. שום דבר. זה היה כמו שאומרים, גן עדן בתוך הגיהנום. וזה עניין של כבוד שכינה. אז זה ויקרא אל משה. עוד דבר שכתוב שזה, א' זה עירה. אז אמרנו, דיברנו שמשה רבנו היה זה עירה. ועוד דבר, יש דבר אחרון. שכתוב, יבואו תאורים ויעסקו בתאורות. מי זה התאורים? זה הזריר. מי זה הזרירה? אלה הילדים הקטנים. איך? בלד? וואלד. כן. הילדים הקטנים, שהם תאורים, הם לא יודעים חטאים, הם לא יודעים שטויות, הם אנשים אמיתיים גם. אמר לי, אתמול מישהו קנאי, ככה, תורקרתה. אמר לי שהוא קנה מחשב הביתה. הכניס אותו לבית, בא לו הילד שלו הקטן, אמר לו בלילה, לפני שהוא יושן, אבא, אתה יודע, שבוא משיח, אז כולם ינצלו, לא, לא כולם ינצלו, הרוב לא ינצלו, אבל מי ינצל? מי שלא הלך, הם הרשעים עם העולם הזה, עם השטן וזה. אז אמא תנצל ואתה לא. אמר לו, למה חס ושלום? אמר, כי אתה קנית מחשב, אמר לו, זה בשביל תורה, אומר, לא, אבל מחשב זה דבר אני יודע שיש בתמונות, ילד קטן לא יודע, אסור. אז לכן, אמא תנצל. אמר, מה הוא עשה? לקח את המחשב אותו רגע והוציא אותו מהבית. אומר, לא רוצה שאמא אתה רוצה, גם לנצל. אבל סתם, תבינו מה העניין. אז הקטנים הם תיאורים, הם לא מבינים הרבה חוכמות, הם אמיתיים, ושש אמת יש טהרה. כידוע, מה כותב? הרמח"ל כותב דברים... חורה שנשמע דברים גרועים, הוא אומר דברים ככה, הוא אומר, חורה זה נשמע דבר לא טוב על הקטנים, הוא אומר, הקטן, אין לו עדיין יצר טוב. אז כל כולו בחומר, הוא נמצא בתוך היצר הרע. והוא ממש חלק, כל כולו ברע. לכן שהוא בא ללמוד תורה, הוא משביט אויב ומתנקם. הוא אומר ככה, הוא פי עוללים ויונקים, נשא את העוז, להשביט אויב ומתנקם. הוא אומר, שאנחנו לומדים תורה, אנחנו מכניעים. כל האויב המתנקם, כל הרשעים נכנעים תחתנו. אבל קטן שלומד תורה, בגלל שהוא בא מהצד ההוא של הרע, אז הוא משביט. מה זה משביט? מחסל. אין יותר. תמיד מחסלים מישהו מהחמאס, אבל זה לא עוזר. למה? יש מלא כמור, כן? זה הולך בתור, הם חכים מתי יחסלו אותו, שהשני יקבל את תפקיד. אז זה לא עוזר. אבל פה זה משביט, השבטה. לכן זה העניין של האלף זהירה, בגלל שהקטנים יבואו ויעסקו בתארות. ולכן, האמת, שההלכות הכי קשות, הלכות קודשים, קורבנות, עוף, אנחנו היום, בשבילנו זה מאוד קשה. כמה אנחנו נוגעים בעופות, אפילו לא יודע, נכנס לתנור, אתה לא יודע איך הוא נראה בכלל. נראה, אתה נגול פעם האחרונה. בכפרות יש. אין. כמה עיזים בכלל לא. פעם אני זוכר היה פה עיזים, אתה יודע. זוכר מוישה? בשכונת התימנים. או במאה שערים, היו עיזים, היה הכל.
אז היום אין את זה. אז בגלל שאין לך את הבהמות היום לפניך, וגם לא שוחטים, ולא מולכים פה, ולא מכיר, לא עושים כלום, אז אנחנו, נשמע לנו דברים מוזרים. אבל האמת, שזה הלכות שצריכים, צריכים, נכון שזה הלכתה למשיכה, אבל זה עניין של טהרות, עניין של קדושה. יותר מטהרות זה עוד יותר מטהרות. יבואו תיאורים ועסקו בטהרות, אבל איזה טהרות? זה קדושות. לכן, אז הקטנים באמת צריכים ללמוד את הדברים האלה. דווקא, לכן תמיד שמתחילים בתלמודי תורה מה מתחילים? ספר ויקרא, ויקרא אל משה. זה עניין של גם קטן, יש לו ענווה, אין לו גאווה. הוא לא עכשיו הולך לנהל את המדינה ורוצה. אז זה שייך לענווה. מי הולך להקריב קורבנות? דווקא האנשים, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. זה צריך להיות הקרבה. הקרבה זה ענווה. לכן, אדם שהיה עושה חטאים, היה בא לבית המקדש, היה סוחב איתו קורבן, וכולם שואלים אותו בדרך, מה קרה? הוא צריך להצטדק. אם זה אסור לשקר גם. אז הוא אומר, בשוגג, בשבת, שכחתי ששבת, והלכתי, דלקתי אש, מה קרה לך? או בשוגג, עשיתי כך וכך, או אכלתי חלב, הייתי רעב, באתי הביתה, אכלתי חלב. וואי. אז הוא כבר מתבייש בדרך, ולוקח את זה, כולם יודעים שהוא עשה עוון, הוא הולך לכהן בכלל, עומדים שם הכהנים, נותנים לו מוסר, אז מה קורה פה? יש פה ענווה. לכן גם התחיל ויקרא עם א' זהירה. כל אדם שבא להקריב, צריך להיות קצת כפוף, ללמוד ממשה רבנו, אבל גם להיות ענוותן, כי כל העניין של קורבנות, זה דבר שנמצא, כמו שאומרים, בחוק. אין אדם בארץ, אין איש בארץ אשר יעשה טוב, ולא יחטא. כולם יש להם כישלונות. ואין מה לעשות, אנחנו צריכים אבל לעמוד ולהודות על הכישלונות. ולבקש לעתיד לבוא שלא לא יהיו כישלונות. לכן, אדם כי יקריב מכם. זה עניין שאדם צריך לבוא, כל התכלית מכם. שיבוא מעצמו. היום, אתה שומע? שמה, לא צריך היום. היום יש ישיבות שמקבלים פדיון. אדם עשה אבון, גם במזיד. שולח בכרטיס אשראי, וזהו, חושב שמתכפר לו. 1-800. כן, 1-800, יש גם 1-700 היום. יש גם 0-0-7-2. אז יש המון דברים, אבל זה לא עובד ככה. לכן אומר הפסוק, אדם כי יקריב מכם, דווקא אתה תיתן קורבן לשם. אל תשלח לישליחים. היה פעם רבי שאול דואק הכהן, בטח שמעתם את הסיפור הזה כמה פעמים. היה יושב פה, הישיבת מקובלים, נכון? רחובות הנהר, אתה הכרת? אתה למדת אצלו בטח, לא? לא זכית, סבא שלי זכה ללמוד אצלו כמה חודשים. כן. מחצר. אז ישיבת רחובות הנהר, ישבו שם כמעט 50 מקובלים, היו יושבים לומדים תורה, נכנס אדם עשיר גדול, והתחיל לספר שהוא חטא. אז חילל שבתות, ככה נעשה בשבת, וככה עשה ועשה מסחר בשבת, אחרי זה עריות. עכשיו, כל פעם שמספר מה עושה, הוא רואה מקובלים נבלים, פתאום הוא שומע כולם בוכים. הוא אומר להם, סליחה, מה אתם בוכים? אני עשיתי את האבון. טוב, אז התחילו להסביר לו, אתה יודע מה זה חילול שבת? יש כך וכך עולמות, כל עולם נראה כך וכך, ואיזה גדלים יש לעולמות. אתה מדליק אש בשבת, הכל מתפוצץ, נשרף, מלאכים מתי, אתה יודע מה אתה? ואנחנו רואים את זה. טוב. אחרי זה הוא אומר, ואתה יודע מה עשית ככה בעריות, איזה אבונות זה, אתה יודע מה, כמה הרקת אנשים שהייתו, כמה דברים. אמר, טוב. הוא אומר, אתם יודעים מה? לא, לא, מספיק. כמה כסף צריך אני משלם? יש לו את כל הכסף בעולם. אומר לו, הרב, קח את כל הכסף. כמה אתה רוצה? קח 1,000,000, 2,000,000, תבנו את כל ירושלים. אמר, לא, לא יעזור. כתוב, שובו בנים, שובבים, חוץ מאחר. הוא אומר, מה פה אחר? אם אתה לוקח אחר שיצום בשבילך, אנחנו לא מקבלים את התשובה. שובו בנים, שובבים, חוץ מאחר. אתה צריך לחזור בתשובה. לא אחר, לכן אומר הפסוק, אדם כי יקריב מכם. צריך שהאדם עצמו יתעורר לתשובה כדי להקריב קורבן. כי אם הוא לא, אם הוא שולח ב-1-800 או נותן באשראי, יכול להיות, אחרי שהוא עושה תשובה, הוא יכול לשלם בכל האמצעי תשלום שהוא רוצה. אבל דבר ראשון, זה לעשות תשובה. שומע, מוישה, אנשים עושים תשובה, מתכפר להם. אספר לך סיפור, אבל סיפור מפחיד.
ואת תיקח אותו כמו זה. יש פה אנשים עם דף חזק. כן, דף חזק, בסדר. הייתה אישה אחת, התקשרה אלינו, פרסית, פרסייה. היא רוצה לתרום למקווה, טהרה. זה היה לפני סיפור, 7 שנים אולי כבר. יש לו התיישנות. וטוב, אז במשרד אמרו לה ככה, מה את רוצה? כל יום מתקשרת. טוב, יום אחד, איפה אתם עובדים עכשיו? איפה את נמצאת? בצפת. או, הכי קרוב אמרנו לה, זה כרמיאל. אני אבוא לשם, אני רוצה לראות. טוב, תסעי. יש אוטובוסים, כרמיאל זה קרוב. הגיע לכרמיאל, המקווה, עומדת שמה, מסתכלת, וכל הזמן היא בוכה, בוכה. היא באה עם הבת שלה, היא ירושלמית בכלל. היא אומרת, מה קרה? היא אומרת, תשמעו, אני בפרס, הייתי באיזה עיר שאמרו לנו שמה שלא צריך. מקווה, שיש היום אמבטיות, זה יותר משוכלל, ולא צריך היום ללכת למקווה. לא, לא יודע איפה, אל תסתם תגיד שמות. הרבה שכן שמרו. היה בהרבה מקומות ששמרו עד הסוף. אז טוב. אמרת, אבל עכשיו יש לה ילדים, כבר 10 ילדים כמעט, כולם חרדים. כולם צדיקים, אברכים, שומרים תורה ומצוות, אבל היא לא זכתה. אז היא רוצה שאחרים יזכו. אז כמה זה עולה, כמה עולה פה הבור, עשו לה חשבון, הפועלים, לא אנחנו, עשו לה זה עולה ככה וזה ככה וככה, הוציאה צ'ק, 35,000 שקל, שילמה והלכה. כל הדרך בחזור לירושלים, אומרת לבת שלה, איזה שמחה, והיא אומרת לה, הגעתי לתיקון, עשיתי את הכל, כבר מרגישה מושלמת. מה קרה לך אם את תרגעי, מה סך הכל, זה בסדר. אמרת, לא יודעת כמה תשובה עשיתי על זה, כמה בכיר בכתה על הדבר הזה. עכשיו אני מרגישה שזה נשלם הכל, זהו. טוב? אחרת בבוקר קיבלנו טלפון שהיא מסכנה, הלכה לעולמה. לא קמה בבוקר. אז זה, אתה, עכשיו לא כל אחד שיתרום יחשוב שזה, כן. תקשיב, עזוב. זה תשאל את משרד הדתות, תעזוב אותי. אבל מה העניין? העניין הוא כזה. אדם שבאמת, מכל הלב, מה הוא עשה? כל חייו, הוא עשה עבירה בשוגג. היא לא עשתה עבירה במזיד. אישה צדקת, כל הילדים שלה שומרי שבת. אבל מה קרה פה? היא עשתה תשובה מכל הלב. ובסוף היא באה ועשתה קורבן, והיא אמרה שהיא מרגישה בקורבן הזה שזה סוף, בסדר. אז היא הלכה תאורה למעלה. אבל, תבין, זה צריך לבוא עם תשובה. זה לא עוד כאלה, תן וזהו. צריך מכל הלב. אדם שעושה מכל הלב, אין עליו, אין יותר טוב מזה. ועוד דבר, מכם, נדרשו חכמים ולא מן הגזל. שלא יהיה מן הגזל, מה זה מן הגזל? ודאי כתוב שהקדוש ברוך הוא שונא גזל ועולה. הוא לא מסכים שיביאו בוצע ברך נעץ השם. מצא גזולה, אחד עד אחד למצא גזולה, לא יצא ידי חובה, נכון? כתוב שם בירושלמי, שקט שם. למשל מי אומר, אין עבירה מצווה. וגם כתוב, אין מצווה עבירה. זאת אומרת, אי אפשר לעשות מצווה על ידי עבירה. אז אדם בא ועשה מצא, אכל מצא של גזל, לא יצא ידי חובה. ואת זה מרן, נראה לי בסוף, תפנון דלת שמה. אז אומר, הכלי יקר, דבר כזה. אדם כיקר מכם, יש כל מיני גנבים, יש אחד מחוכמים, הם גונבים מיליונים, עשרות מיליונים. ואחרי זה הוא מביא תרומה. את התרומה הוא לא מביא מהגניבה. הוא מביא תרומה באמת, יגיע כפיים. אבל מה קורה פה? הוא שקרן, למה? כי את התרומה הוא מביא בגלל שהוא גנב. לכן עדיף שאל תגנוב ואל תביא תרומה. לפעמים אדם בגלל המצפון שלו, עושה עבירות, אז הוא רוצה לעשות כמה מצוות. הוא דיבר לשון הרע, אז הוא אומר, טוב, הוא ככה, הוא כל הזמן מדבר לשון הרע. הוא אומר, אני עכשיו הולך לשיעור תורה, אני אשתוק שעה. אבל הוא הולך לשיעור תורה, זה לא נחשב לו כפרה על הלשון הרע. כי כל מה שהוא הגיע לשיעור תורה זה בגלל האבון הזה. והוא ממשיך. לכן צריך לעזוב את החטא. לכן, האדם יקריב מכם, קורבן לשם. ועוד דבר, בואו נמשיך עוד. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אז צריך להקריב, אמרנו יש לנו פה בהמה, בקר וצאן. 3 סוגים. בהמה, יש בקר שיותר משובח, יש צאן. יש לנו גם קורבנות של עוף, נראה.
אז הפסוק אומר, באיוב מלפנו מבעמות הארץ, ומעוף השמיים מחכמנו. לפעמים אפשר ללמוד מוסר ממה? מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן. איך לומדים מוסר מבהמה? ידוע, הגמרא מספרת שזה האמת זה בירושלמי. על רבי יוחנן בן תורתא, שהוא נקרא, רבי יוחנן בן השור. וזה בן השור? לא יקווה שור. מה זה בן השור? שהוא למד מוסר מן השור. שהגוי שקנה שור מיהודי, ולא היה עובד איתו כל השבוע, עבד כמו שור. הגיע לשבת, לא רצה לעבוד. הגוי ראה את זה והלך והתגייר. אז מאיפה לומדים, מאיפה הוא ילף בינה? מן השור. עוד דבר, מן הצון. מן הצון יש לנו גם סיפור בגמרא, גמרא מפורסמת, מסכת תענית. הלחנה בן דוסה שמצא את התרנגולים, בסוף קנה וקנה וקנה. מה קנה בסוף? עיזים. ואמרו לו, העיזים גונבות. הלכו העיזים והביאו דובים בקרניים. אז זה גם, הם לא נהנים מן הגזל. עז, אתה יודע מה זה עז? הוא אוכל הכל. היה מה שהוא יכול לאכול, הוא אוכל. ניילונים, איזה ניילונים? רק ניילונים? אז כסחים, לא משאירים שום דבר. אז לכן, בכל זאת, אלה לא אכלו. למה? עיזים של הצדיק. ועוד דבר, גם מן העופות אפשר ללמוד מוסר. מן היונה לומדים מוסר, מהנאמנות של היונה. וזה לא פשוט. לכן, מזה תקריבו את קורבנכם. אדם שאפילו מביא בהמה בקר צאן, הוא צריך לדעת שהבהמה יכולה להיות יותר טובה ממנו אפילו. אדם שעושה עוונות, הוא יותר גרוע מהבהמה. למה? שהוא עושה במזיד, הבהמה אין לה שכל. ומה אין לה שכל? אז היא לא מצווה. א', היא לא מצווה, ב', אין לה דעת. אתה יש לך דעת, ואתה עושה, אז המעשה שלך יותר חמור מהמעשה של הבהמה. ופה באנו לוויכוח מפורסם בפרשה שתראו בין הרמב"ן נחמני לרמב"ם. למה? יש לנו מצווה של קורבנות. אנשים אומרים קורבנות, זה דבר כאילו שהיו עושים פעם. מה קשור קורבנות? אז הרמב"ם כותב באמת שזה עניין, גם אנחנו מתרחקים מהגויים. הגויים מרחמים על בהמות. הגויים עובדים בהמות. הנה, מצרים. אין לנו נוכל לסבוע, חוסקלונו, אם היינו זופכים את הבהמות לידיים. למה? יש כאלה מרחמים על בהמות יותר מהבני אדם. שבוע שעבר בית משפט פסק, שופט ערבי אומנם, זה נס, פסק, היה אדם שכלב שלו נשך את כלב של חברו, כנס אותו ב10,000 שקלים, את הבעלים של הכלב, ושלושה חודשי מאסר בפועל. למה? אמר, זה לא משנה, וכל מילים מפוצצות, לא משנה אם זה כלב או בן אדם. זה אנשים חיים, זה כאילו בעלי חיים שמסתובבים, ואם אתה לא שומר על הכלב שלך והוא פוגע בבעל חי אחר, אז אתה צריך ללכת לכלא. עכשיו, טוב שהוא עשה זה. זה היה כלב ערבי, זה כלב. כן, אז הוא ביחד. זה היה כלב ערבי? יכול להיות, לך תדע. הכל פנים, נחכה לערעור עכשיו, חכה, יש ערעור בעליון. מוישה, עוד קצת. כל פנים, זה העניין. אני השבוע הייתי בתל אביב, אמרתי, וואי, וואי, כל אדם שני שם, הולך עם כלב. פסתי אחד, אמרתי לו, מה כלב? מה זה הדבר הזה? ביום ראשון שם, נבעלתי יום ראשון, יום ראשון זה היה, כן. דבר נורא והיום. לכן צריך להיזהר מאוד. ומרחמים על האכזרים, מתחזרים, על הרחמנים. לכן אומר הרמב״ם שזה אנחנו באים להקריב קורבנות. אנחנו לא זה. ועוד דבר אומר הרמב״ם, בגלל שהגויים היו מקריבים, אז הוציא מלב של העבודה זרה, אנחנו לקחנו ויגזול לחנית מיד המצרי. הרמב״ם באמת חולק עליו, אומר איך אפשר להגיד דבר כזה, אלא יש סודות עצומים ודברים נסתרים, למה מקריבים קורבנות? זה לא פשוט. הקורבנות שאנחנו עושים זה דברים נשגבים, יש עניין, לפעמים, בכל דבר, בקרב, בקרעיים, בקרביים, בכל הדברים האלה יש סודות מה אדם מקריב, וזה במקום חס ושלום מה שיעשו לאדם, אז הוא יכול על ממונו להכיל את זה, ומקריב את זה לפני השם. לא שקדוש ברוך הוא חפץ בקורבנות, קדוש ברוך הוא לא צריך. פסוקים אומרים, מה טוב לי וזה, קדוש ברוך הוא לא רוצה, לא רוצה לא אלים ולא זבחים ולא... אבל זה שאדם מביא מכל הלב, לכן צריך להיות מכם. אז מתכפר לו באמת האבון. לכן אומר, ושחט אותו על המזבח, צפונה לפני השם.
אומר רבנו הארי, שצריכים להגיד, חרב פרשת העקדה בבוקר, אנחנו אומרים, שחט אותו על דרך המזבח, צפונה לפני השם. נכון? וחרי כותב, אומר החידה, דרשה שלמה על הפסוק הזה. מי שאומר את הפסוק הזה, אומר, נמחלים כל אבונותיו, וכל האבונות הכי חמורות שלו. וגמרו העקדה, העקדה בכלל, לומר העקדה, לזהר אפילו, לא לזלזל בזה. אפילו פעם ראיתי בחדשתי בלחים אחד, מגיע מאוחר, אבל מה, לפחות מה. הוא אומר, עד תשלח אתך לנער, ואל תעשה לו מאומה. למה, זו הרגילו שאומר, ברגע שאומרים את הפסוק הזה, אז מכריזים בשמיים, כל המחבלים האלה באים לצאת במנהרות וזה, אל תשלח אתך אל הנער. ואז מה? עוצרים אותם שם, נופלים במנהרות, מתים המחבלים, ואל תעשה לו מאומה. הכל בדיבור שלנו פה בבית הכנסת, לכן אנחנו צריכים להתחזק בזה. אז אומר החידה, אתה אומר בסוף את הפסוק, שחט אותו על ירח המזבח צפונה, אומר יש פה שלושה עבירות חמורות שמתכפר, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אומר, עבודה זרה זה כל ההבנות שקשורים לחוסר אמונה, וגם שקר, וגם זיוף, וגם כל מיני דברים, זה מתכפר. גילוי עריות זה כל התאוות שיש לאדם, זה אפילו אדם, השם רחם כתוב, שהוא לא לומד בקביעות, הוא קצת לומד פה, קצת שם, קצת פה, נקרא נואף, אישה חסר לב, למה? כי הוא ככה פעם פה, השם רחם. שפיכות דמים גם, יש כל מיני דברים, אביזריו, שמלבין את חברו ברבים, לשון הרע, עונה הדברים. אומר, כל זה רמוז בפסוק, אומר מרן החידה. ושחט אותו על ירח המזבח. מה זה ירח? וצפתה ירחה ונפלה בטנה. ירח זה כנגד גילוי עריות. זה הראשון, הירח הראשון, נחתו. המזבח, הוא אומר, שחט אותו על ירח המזבח. המזבח זה עבודה זרה. למה המזבח זה עבודה זרה? כי אדם, מזבח זה שולחן. אנחנו אומרים שולחן דומה למזבח. וכל התאוות של תאוות האכילה, איפה נמצאת? על המזבח. צריכים לדעת איך לאכול גם. ואז וישמע נשירון ויבעת. לא אומרים ברכת המזון בכוונה. לא מודים לקדוש ברוך הוא, זה לא טוב, זה חיסרון, זה אביזרה, זה עבודה זרה. לכן אדם שבא לשולחן, צריך שהשולחן יהיה מסודר, יישב בנחת ויוכל, ויברך בנחת. ירוויח גם בריאות וגם רוחניות. למה? הוא אוכל לאט לאט, זה בריאות, זה מפורש, מסכת דרך ארץ. כל המחלות והחולאים, אומר רמב״ם, באים לאדם שהוא בולע. כמו הנחש, בולע דבר שלם, אחרי זה מתעייף, עד שהגוף שלו מפרק את זה, ואז עוד פעם הוא בולע, ובולע ומבלע. צריך לזהר, לא לבלוע מסטיקים, אתם שומעים? ולא סוכריות. לאכול בנחת, ללעוס כל דבר, לכן 32 שיניים, אומר 32 לעיסות, עד כדי כך, לא יודע מה, לפחות נעשה 3 לעיסות, לא לבלוע, שיהיה לנו שיניים גם. ואז לכן, אחרי זה אדם לא מברך ברכת המזון, אז הוא גם, אז הוא כאילו כופר בטובתו של מקום. כופר בטובתו של מקום זה כמו עובד עבודה זרה. לכן צריך שהמזבח יהיה שלם. שחט אותו על ירך המזבח. צפונה, מה זה צפונה? מי זה הצפונים? זה כסף. מאיפה מגיע הכסף? מצפון זהב יתה. נכון? הפסוק באיוב. אז אומר גם פה, אומר רבנו החידה, יבוא מהצפון, זה רמז גם לשפיכות דמים. ותאוות ממון כלולה בתוך שפיכות דמים. הוא אומר, לכן, זה, אתה הולך, הכל, אתה אומר את הפסוק הזה, ואתה מקריב את העבודה זרה, ואת הגילוי העריות ושפיכות דמים שנמצא בכל אדם ואדם, את כל היצרים הרעים, לפני השם. לכן, אנחנו אומרים גם את איזו מקומן של זבחים. אומר רבנו בחיי, גם אותו דבר פה גם. קודשי קודשים, מאמר שאותם בצפון. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, אדם, הוא הכי, מה האדם הכי הרבה אוהב? כסף. תביא לו חבילות של כסף. תראה, כל אנשים עומדים כל היום ליד המכשיר של הלוטו. למה? אולי יצא משהו. אז הוא משקיע על זה כסף, כי הוא אוהב כסף. ובדרך כלל הוא מאכזב המכשיר הזה. צריך להחליף אותו. פה הוא בוחר, אם לא יודע אם הוא עובד. כל הזמן נוצא אותו דבר. אז צריך להחליף. אז לכן, אומר, זה העניין. ואז מגיע הרבה מכשולות, גזל, הנהלת שכר שכיר, עושק, ספצר, כל זה צריך לשחוט צפונה לפני השם. עוד דבר, אני כתוב עליו, אחרי זה הוא מביא קורבן של עוף. אז מה כתוב? ושיסה בעוף, ושיסה אותו לכנפיו, לא יבדיל. וכתיר אותו הכהן למזבחה.
מה העניין? אומר רש"י, יש דרשת חז"ל, אומר, והלא, אין לך ידיעות שמריח ריח רע של כנפיים נשרפים, ואין נפשו קצה. זה דבר הכי, זה שאתה עושה על האש, אתה רואה מריח כנפיים נשרפים. אתה בא על האש, אתה יודע מה עושים פה, אם עושים סטייק או עושים כנפיים, לפי הריח. אומר, אז למה אומר הכתוב, והקטיר? אז מה אתה זה, הקטיר את מה? את הכנפיים. זה הקטיר. אלא אומר שהקדוש ברוך הוא אוהב את הריח הזה של הכנפיים השרופות. למה? של מי זה? של העני. העני יותר רצוי מכל אלים וזבחים וכל הזה. שאני נותן משלו, לכן לפעמים אני נותן 18 שקל לצדקה, אבל זה פיק, זה כמו 180 מיליון דולר של השיר ההוא שיושב שם וזולל וסובב כל היום. למה? זה מכל הלב, זה מהלחם שלו הוא נותן. זה יותר חשוב. לכן, כן. עוד דבר, המדרש אומר, פה במדרש של הפרשה, האמת שהפרשה כדאי תמיד לראות גם את המדרש, בעיקר בויקרא. זה יותר ינגיש לנו את עניין הקורבנות. א', אדם שקורא שניים מקרא ואחד תרגום, כתוב דווקא בפרשות האלה יכוון שיהיה לו כפרה על כל העוונות שהוא עשה. לכן כתוב, כל המשלים, תרשתו עם הציבור, משלימים ימיו ושנותיו. למה? למה ימיו ושנותיו? כי יש לנו יצר הרע, דבר לעצמי, לא להגיד שניים מקרא. למה? אתה דוחה את זה, אתה אומר, עכשיו בוא נקרא מדרשים, עכשיו נלמד שולחן ערוך הלכות פסח, יש עכשיו בית יוסף, אנחנו באמצע לימוד, זה ביטול תורה. אומר, לא, כל המשלים ברשתו עם הציבור, משלימים לו ימיו ושנותיו, אל תדאג, לא יתבזבז לך הזמן. דווקא בגלל שקראת השניים מקרא ואחד תרגום, הזמן שלך יהיה מלא. לכן גמרו המקובלים שדווקא בספר ויקרא, אני ביררתי, פעם עשינו כזה סקר, זה הפרשות שהכי הרבה לוקות בחסר. נכון שיש לנו שעות קיץ, אבל אנשים טרודים, זה פתאום פסח. ואז יש להם כל מיני חזי יום העצמאות. יש לנו הרבה חופשים באמצע. יש מימונה, אז מה נעשה? אז אנחנו מדלגים, ואז קוראים בעל קורא כאחר חצי ולא משלימים. שניים מקרא ואחד תרגום, לכן מי שמשלים, יזכה באמת לכפרת עוונות גדולה. רש פאה בשולחן ערוך, הסימן להשלים פרשיותיו עם הציבור. רפא. נכון, נכון. צריך באמת להשלים, ואז זוכים למילוי הימים. לפעמים אדם גם לא הולך לו ביום שישי. הוא מחכה בתור לספר, ועד שמגיע אז נשרף לו החמין, הוא צריך לעשות עוד פעם חמין. וכל זה למה? אם היה משלים פרשיותיו עם הציבור, הזמן הזה יתבזבז לו, אם עושים לב, גם במקווה עיכבו אותו יותר מדי זמן. ולקח לו יותר מדי זמן למקלחת, ולא ירד לו שמפו מהראש. כל זה למה? כי הוא לא עשה מספיק שאתה צריך לגמור שניים מקרא בחצות. אז כתוב במדרש בויקרא שאגריפס המלך יום אחד בא לבית המקדש, והיה ככה, כמו שאומרים היום, באי. אמר אגריפס, היום אף אחד לא יעיז להקריב שום קורבן, רק אני. כמה אתם מסוגלים להקריב? כמה הקצב? 1,000 ליום. כמה היו מקריבים קורבנות פסח? הוא כמה אלפים. 1,000 ליום, קחו 1,000 עולות, אתם מקריבים. טוב, בית מקדש היום, סגרו. זהו, סגור. אין קבלת קהל. יש שביטה. יאללה, עובדים על הקורבנות של אגריפס המלך. הוא מבסוט, יושב לו שם. הלך, חזר לארמון. הגיע מסכן עני אחד, צדיק, עם שני עופות. אמרו לו, סלח לי, אדוני, אין היום. תחיל לבכות. אמר לו, כהן, מה אתה בוכה? אמר לו, תשמע, אני כל יום מרוויח, אני עובד בזה, מרוויח 4 עופות. חצי אני נותן לבית המקדש, שניים לוקח הביתה, מוכר, מצטחר עם שניים, מזה אני חי. כהן מתרגש, והוא אומר לו, אתה רוצה עכשיו, תפסיד לי את הפרנסה. אני מרגיש, אם אני לא מקריב אותם, אין לי פרנסה. אתה רוצה שככה יקרה לי? אמר, הכהן התרגש, הלך, יקריב. טוב. בלילה באו לאגריפס המלך בחלום, אמרו לו, אני אעשה יותר ממך. אמר לו, מה זה? קורבנו של העני קדמך. המלך לכהנים צעק, מי פה? בסוף כהן אחד יצבע, אמר, נכון, אני אתמול הקרבתי עשינו שני עופות. אמר לו, למה עשית את זה? סיפר לו את הסיפור של העני. אמר לו, יפה עשית. כל מה שהקרבנו יום שלם, הכהנים עבדו פה בית המדרש, זה היה על חינם.
זה הלך וקדמני. אז הוא אומר, אותו דבר גם, המדרש אומר, עוד סיפור, מה זה לא רק עם אגריפס היה, היה סיפור עם עוד אדם שהגיע, הביא שור לבית המקדש. השור הזה החליט לעשות שביטה, לא זז. אפשר להזיז אותו. הביאו את כולם משכו, פתאום הגיע איזה אני אחד, עם אגודה של ירקות, בא, שם את זה לשור, השור אכל, עשה אפצ'י, ויצא לו מסמר, יפה, מחט מהזה. ואתם יודעים את כל המדרשים. למה? זה טוב שעשה לו את זה. אם לא, היה פסול לקורבן. ואותו דבר גם היה עם אישה, אמר המדרש. אישה אחת הביאה סולת, קומץ של סולת, כמה זה? צחק עליה, הכהן אמר, מה יש לאכול פה? זה כפית קוסקוס, אפילו לא כף. כמה יש פה? אמר, זה מה יש לי. נתנה את זה, הראו לו בחלום, אל תבזה אותה, כאילו את נפשה הקריבה. הקומץ קוסקוס הזה, בשבילה זה כמו מיליון דולר. לכן אנחנו נראה כל יהודי שעושה מעשה טוב. לפעמים רגילים, אחד מגיע לבית הכנסת, מתפלל. אתה יודע מה עבר עליו, זה בכלל בקושי חי, בקושי יהודי, עכשיו הגיע, נכנס חדש, לא זה. אנחנו לא יודעים, רואים בעלי תשובה לפעמים, אנחנו צריכים להעריך אותה מאוד. מה אם ישירו אחורה? אני לא משנה עכשיו מה הם יעשו קדימה. תסתכל תמיד מה אדם הקריב. הקרבה זה ויתור. כמה אדם ויתר משלו. לכן אנחנו עכשיו נמצאים עכשיו בערב פסח. ערב פסח, מה אנחנו מקבלים? אנחנו הולכים לצאת לחירות. חירות ממי? מהיצר הרע. היצר הרע הזה הוא כל השנה איתנו. הוא נמצא איתנו עד ליל הסדר. בליל הסדר אפשר לגרש אותו. ואז אתה יוצא לחירות. אבל יש אנשים שכל יום אצלהם זה יציאת מצרים. כל יום הם עוזבים את הרע ויוצאים החוצה. ויש אנשים שרוצים ולא יודעים איך לעשות את זה. לא יודעים איך לעשות. כמה אנשים רוצים לשמור את הרע, לשמור שבת. אני פוגש, אני הולך בארץ, רואה אנשים שקשה להם, ילדים. ילד אחד בא אליי, בוכה. הוא אומר לי שהוא אין לו הרבה כסף, הוא עבד קצת, עזר בסופר, עזר בזה. קנה תלית קטן. אבא שלו גנב לו. הלך, קנה עוד אחד, אבא שלו גזר לו אותם. את הכל. עכשיו קנה שלישי. אמר לי, נגמר לי הכסף. איפה שם אותו? בארון חשמל, ליד הבית. הוא בא הביתה, מוריד תלית קטן, שם בארון חשמל, שלא יגזור לו את זה. אז תבינו, אז אדם כזה קנה תלית, הוא משלם, הוא גר בראשון לציון במערב, שילם עכשיו 50 שקלים על תלית קטן, זה כאילו 50 מיליון שקל יהודי תרם צדקה והציל את עם ישראל. לכן בואו לא, נכבד את כולם ונתפלל על כל עם ישראל, שכולם יעבדו את הקדוש ברוך הוא מהלב. זה העיקר, אדם כי יקריב ממקף. ובעזרת השם, לזכות זה נזכה, שהקדוש ברוך הוא והשף גואלים לעבודתם ולביאים לדוכנם, ויהיה בעזרת השם קורבנות. רציתי להכריז כמה דברים עכשיו לפני פסח. בואו זה... היה עכשיו מישהו בא שניחם את אבא, ויש פה עכשיו את העניין של קמחת דפסחה. יש אבריחים שקבוע מקבלים מהקמחת דפסחה שאוספים כאן בבתי כנסת דמוסיוף. ואמרנו, הכסף של מוסיוף שמגיע מפה זה מאנשים צדיקים. זה לא מגיע מכל מיני מנהלי בנקים שחיים על ריביות או כל מיני שטויות, כן? זה מגיע מאנשים צדיקים. וזה עושה לאבריחים האלה ברכה בבית. ובאמת השנה לא אספו, אז הקופה עדיין ריקה, אז אם אפשר להעביר גם ליתרו וגם לידידיה, שהוא אוסף כסף לקמחה דכל השנה, אז גם לקמחה דפסחה. ועוד דבר, יצא הספר דורש ציון על ויקרא. שמות שנה הבאה בעזרת השם, לא הספיקו. הספר על ויקרא נמצא בחוץ, אפשר לרכוש אותו. ודבר שלישי בעזרת השם ביום ראשון, אבא יבוא, יגיע לפה בעזרת השם, ותלמדו את ענייני הפסח, כי רבים הם, בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נעשה, ויחנניה בן הקשה אומר, צדוס בו בישראל, דבר מצוות, שנאמר, אדוני חפץ שמען צדקו, יגדיל תורה ויעדיר.